מיכאל, בתור תושב רעננה, אתה הולך להיות גאה מאוד. זאת אומרת, אני כבר גאה, יש לנו אחלה פארקים, אחלה תזמורת, הייטק יש לנו אפילו. מסתבר שגם בכדורגל יש לכם עתיד לא רע. כדורגל, אני חולק עלייך, אבל בסדר. שים לב לתלמידי תיכון אביב שיחד עם רועי, המאמן המסור שלהם, הגיעו להתמודד עם אתגר רחבה לרחבה. אני אורי. אני טל. אני תום. אני מאור. ואנחנו בגלל החברה לחברה. שלושה שחקנים עומדים על קו רחבת ה-16. המטרה שלהם לחצות את המגרש תוך כדי מסירות ביניהם בנגיעה אחת כשהכדור נשאר באוויר. כשהם מגיעים לרחבת ה-16 הנגדית, הם צריכים להפקיע בבולה. כל זה ב-40 שניות. בואו נראה כמה ניסיונות ייקח להם. שיהיה בהצלחה. אני חושב שיקח לנו עד 3 ניסיונות. 2 ניסיונות. נראה לי שיקחו לנו 3 ניסיונות. אני מאמין שהנקודות חוזק שלנו זה הטכניקה, יש פה ילדים אינטליגנטים, חכמים, אוהבי כדורגל, ואני בטוח בהם. יופי בלב, בראבו טלקו. רגוע, רגוע, רגוע. הלאה מאור, טייק אחד, אנחנו לוקחים את זה. לא מביישים את המערכת, הלאה ו... בראבו, רגוע, תקשרו. בראבו, רגועים, אתם טובים בזמנים, חבר'ה. בראבו. יופי, מאור. בראבו, מאור. יופי, בלז. זה אומנות. הלאה, בוא נשתה מהבאר, חבר'ה. טוב היה, טוב, טוב. יופי, חבר'ה. בראבו. רגוע, רגוע, רגוע. בראבו. יאללה חבר'ה, זה הניסיון שלנו. טוב טל, בראבו. חבר'ה, רגועים מול השאר, רגועים מול השאר. רגועים, האור. רגועים. יאללה, באנו לשבור את השיא, חבר'ה. רגוע, רגוע. ותוריד את הגוף. יאה! יאה! בוא לפה! עמדו במשימה בצורה הטובה ביותר, אני גאה בהם. האתגר לא היה כזה קשה, פעם הבאה תאתגרו אותנו משהו יותר טוב. הטיפ שלי לקבוצה הבאה זה לבוא לאצטדיון שלנו פה ברעננה, לבוא לעשות איזה קורס קטן, ללמוד ולראות איך עושים את זה בצורה הטובה ביותר. יאה! יאה! יאה!